אצטדיון דוחה כאן בסכנין, המחזור השלישי בליגת 1-0, הכל מוכן. הפועל ירושלים הגיעה מצוידת במשהו שנראה כמו פחות או יותר 200 מועדים שמרישים ועושים כאן קולי קולות שהם בסופו של דבר אמורים לדחוף את הקבוצה שלהם קדימה. בני סכנין, השחקנים יקוו לקבל רוח גבית מהאוהדים המקומיים. אני מניח שיש, אתה יודע, בסכנין דרישות בדרך כלל גבוהות מהקהל המקומי שרוצה לקבל ניצחונות ושלוש נקודות וכמה שיותר מהמוצר הזה. כן, סכנין אבל עשתה שינוי מאוד משמעותי. מחויב המציאות, יש לומר. מחדש את הסגל שלה עם שחקנים צעירים. יש פה תהליך, ואנשים לא אוהבים את המילה הזאת כל כך, תהליך. רוצים תוצאות מיידיות. ואני מקווה בשביל דראפיץ' שבאמת הוא יוכל לספק את זה. בכלל, יש פה שני מאמנים, שני הצדדים, מאמנים שאני באופן אישי כפרשן, כמאמן בעבר, אוהב לראות, כי הקבוצות שלהם יש להם כוונה. זה לא שהם משחקות סתם כדורגל. שני המאמנים האלה רוצים שהקבוצות שלהם ישחקו בסגנון מסוים, בדרך מסוימת, וכיף לראות את הקבוצות מנסות לעשות את זה. לא תמיד זה יוצא טוב, אבל יש כוונה לפחות. כן, ויאללה הפועל, כי בשורה התחתונה זיו ארי הופך להיות המאמן שנמצא בעמדה שלו הכי הרבה זמן בליגת 1-0, וזו אמירה של הפועל ירושלים. טוב, השאלה היא באמת אם מאמן בתוך המציאות של מדינת ישראל, עם כל הלחצים, יכול להמשיך כל כך הרבה שנים באותו מועדון. זה לא פשוט, יש עייפות החומר, צריכים להחליף שחקנים, להחליף סגל בשביל זה, לרענן כל הזמן. ואני חושב שזאת שנת המבחן באמת של זיו אריה, אחרי ההצלחה של העונה שעברה, איך הוא משחזר את זה גם העונה הזו. כמו שאמרת, פועל ירושלים, תמו ימי האנדרדוג, היא מגיעה כמועמדת לניצחון בלא מעט ממשחקי הליגה. הם לא יכולים להימנע גם מהעניין הזה, הם מועמדים לניצחון, גם הערב, אגב, הם מועמדים לניצחון, הם הקבוצה הבחירה פה. נזכיר, עונה שעברה, הופעה היסטורית בפלייאוף העליון תחת המבנה החדש של המועדון, סיימה במקום הרביעי את הפלייאוף העליון, וזה אומר שעל הנייר יש שלוש קבוצות שמולם אנדרדוג העונה, זה הכל. אני חושב שהם היו צריכים העונה הזאת באמת לקרוא תיגר גם על לפחות על המקום השלישי, אבל כל ההכנות, כמו שאמרתי בפתיח, ההכנות התעכבו, השחקנים זרים לא הגיעו. אני חושב שיש מאחורי זה מחשבה נכונה של לקבל את השחקנים הנכונים במחירים הנכונים. אבל בסופו של דבר, אם עדיין מצטרפים שחקנים ברגע האחרון, עזוב את הפציעה של ספינן, אבל הם הביאו גם את קפיטה ברגע האחרון, גם התעכבו על זה. ינון ליגת 1-0 כאן הערב בדוחה ביופי של מזג אוויר, יש פה רוח מערבית שנושבת, רוח קרירה משהו, לא חם כאן, וזו כבר בשורה טובה, אפשר לשחק כדורגל נהדר במזג אוויר שכזה. פה בצפון כבר לא צריכים מזגנים בערב, נחמד מאוד. אומר את זה מידע אישי חינם. בואו נזכר שוב במערכים של שתי הקבוצות. סכנין עם מערך של שלושה בלמים מאחור, קנטוס מרטינוביץ' המונטנגרי וחסן חילו. כן, מי שאוהב מספרים אז זה 5-2-3, שראינו את זה הרבה במונדיאל, זה משהו חדש, בדרך כלל הם משחקים 5-3-2, ופה יש לנו באמת שלישייה קדמית שצריכה גם לסגור את האגפים בצדדים, פורת היש וזי אחמד, וההגנה יותר מאורגנת עם מרטינוביץ'. נהל את המשחק הזה רואי רן שואבר עם סגים מצמבר ומתי יעקובוב, אביב קליין הוא השופט הרביעי כאן הערב באצטדיון, ויש לנו גם את שופטי המסך, ביתן שמואלביץ' ונתי דוטה. צד השני הפועל ירושלים, 4-3-3 קלאסי של זיו ארי, עד אלי בשער. קפיטה יהיה בחוד ההתקפה 29 על הגב. כן, העניין המשמעותי פה בפועל ירושלים זה הציבות של אלטמן כקשר אחורי. אני חושב שהוא באמת, יש לו יכולת טכנית, הוא שחקן יותר קדמי, עושים את זה הרבה בעולם. ראינו גם השבוע אינטר נגד מילאן, גם באינטר עושים את זה. אלטמן בעצם הוא השחקן החכם שצריך לנהל את מרכז השדה, ולצידו נידם שכבר מכיר את המערכת של הפועל ירושלים, שגם הפקיע כבר העונה. זהו, הכל מוכן, הכחול של הפועל ירושלים, הלבן של הפועל ירושלים, הכחול של בני סכנין כמובן. תפילה אחרונה לבורא העולם, יהיה מעניין לראות את קפיטה המצטרף החדש להפועל ירושלים, היום פותח בחוד ההתקפה עם עידן דהן ומתן חוזז, שילוב מאוד מעניין של זיו אריה,
צריך להסתדר גם הוא עם שחקנים חסרים. אגב, בפתיחה הם ניצבים עם דהן בצד ימין, קפיטה בצד שמאל, וחוזז דווקא במרכז ההתקפה. אולי זה רק בשביל התחלה. בני סכנין מוציאה את המשחק הזה לדרך, מחזור מספר 3, ליגת 1-0, סכנין תתקוף את השער של אדלי מימין. סכנין לא הפסידה בליגה להפועל ירושלים. הפעם האחרונה שהפועל ירושלים ניצחה כאן הייתה 3-1 בעונת 2019-2020, אז היא הייתה עוד הפועל קטמון. סכנין בסיום אותה עונה עלתה בחזרה אל פסגת הכדורגל הישראלי. שים לב רן, מול השלישיית בלמים של סכנין, הפועל ירושלים מגיע בלי חלוץ. חוזס בעצם הוא החלוץ שביטון מצטרף אליו, בלי חלוצים הפועל ירושלים. אגב, הזכרתי את אותו משחק, אבל בואו נהיה עם כדור עומק ראשון, וזו יכולה להיות הזדמנות של הפועל ירושלים. יש שם שריקה לעבירה, זה יהיה כדור חופשי, עבירה הזו על מרון גנטוס. כמעט ולא מקובל לשחק בלי חלוץ היום. הייתה תקופה שמאמנים ניסו את זה וזה יצר איזה סוג של בעיה להגנות. בוא נראה איך זה יהיה הערב, אבל זה כבר כמעט לא מקובל. זה רק בגלל שזיו אריה לפי דעתי הוא במצוקה בתפקיד הזה. אתה יודע רן, אחרי שתי תוצאות תיקו לשתי הקבוצות, אם הן מצמידות לזה ניצחון, אז הן חושבות למעלה. זיו אריה זה תיקו והפסד. אוקיי, נקודה. כן, מכבי חיפה, נקודה. אז אם הן מצמידות פה ניצחון, הן חושבות על למעלה. ואם הן מפסידות היום, אז פתאום הן, אתה יודע, רואות את הלמטה. כן. והנה הטעות שם בהגנה, אבל תיקון של אונדרש בצ'ו. סכנין נסה להגיע דרך המרכז, והכדור הזה יהיה של אדלי, אחרי ליטוף של נדב נידם לכדור הזה. אני מת על הסגנון של אדלי, אבל לפעמים הוא מקבל שערים מחוסר ריכוז שהם מיותרים. אבל הוא שוער, חביבי. אני מאוד אוהב אותו. מאוד אוהב אותו. סכנין לוחצת גבוה. רואים כמה קשה להפועל ירושלים לצאת קדימה. זאי אחמד הגיע מהפועל עכו, השחקן המוכשר הזה. אחד השחקנים המסוכנים בתחילת העונה של בני סכנין, אבל צפוף בתוך הרחבה של הפועל ירושלים. זאי אחמד השאיר ראש מצוין עד עכשיו. גם הוא, גם אניס היש מנבחרת הנוער. חבר'ה צעירים ומוכשרים, הפועל ירושלים צריכה להיזהר עם הכדורים הללו לאחור. בצ'ו הצ'כי הופך להיות אחד השחקנים הוותיקים בהרכב של זיו אריה. תמיד מוזר לי שבלם מכדרר קדימה ומוסר אחורה. זה כמו ברוגבי. קפיטה. אופק ביטו. לא התלבש לו הכדור הזה, אבל יש את אקבדיש בכנף. בעיקרון שאתה משחק בלי חלוץ, אתה אמור להיות עם יתרון בהנעת הכדור, כי יש לך יותר קשרים. אז בואו נראה אם הפועל ירושלים מצליחה להחזיק את הכדור. ביטון, סכנין מצופפת, אבל מאבדת כדור. הנה ביטון, יש שריקה לעבירה של ריינשייבר. יש שם תיקול, אתה יודע, איזשהו מאבק על כדור. לא, סלומון נתן את הגוף. שים לב, הוא נותן את הגוף, אבל אז הוא סופק מאחור. ביב סלומון היום בעמדת המגן השמאלי. גם הוא הצטרף העונה מהפועל באר שבע. משחק בה בשתי עונות האחרונות, אבל רשם רק 17 הופעות, השחקן שגדל בממסה מחשדות. מאוד איכותי סלומון בהתקפה, קצת בעייתי בקטע של רביעה הגנתית, את זה הוא יצטרך לשפר כדי להיות יותר מגוון. ניקולה סאגן, בן 27, שוער מגואטמלה, משחק באותה נבחרת שבה משחק מתן פלג מהפועל פתח תקווה. קפיטה חוזז במרכז, והכדור הזה יוצא לכדור של בני סכנין, פוסק ריינשייבר. קהל של הפועל ירושלים שנמצא קרוב קרוב לאירוע, רואים שזה צריך להיות כדור קרן. אנחנו ראינו שקפיטה מהיר ואוהב לכדרר. עכשיו הפועל ירושלים לוחצת. זה סולומון. שליטה טובה בכדור, וזו גם שריקה בעבירה של עידן דהן. עידן דהן גדל בממסה מחשדוד, שיחק
א' סמך, הלוי אדומים אשדוד, שירדה מהלאומית בסיום העונה שעברה. שמע, רן, ה-4-3-3 של הפועל ירושלים הופך ל-4-4-2, אמנם השתיים, שני החלוצים הם שני קשרים, אז אתה יכול לקרוא לזה 4-6-0, אבל זה בדיוק ככה. ביטון וחוזה זה שני השחקנים הכי קדמיים. 5 דקות של כדורגל, שתי הקבוצות, רואים אותם בעיקר במבנה טקטי מאוד מאוד ממושמע בדקות הללו. דקות ראשונות. כן, כן. עכשיו הם רק יצאו מהחדר, רן, אתם זוכרים. חכה שיתעייפו. כמה זמן לוקח עד ששוכחים? תלוי בכושר. אלטמן לוקח את זה, נותן לקפיטה. קפיטה מחפש את הכדור הזה ברחוק. דן. כדור לא מספיק מדויק של אגבדיש. שוב דן. עבירה שלו. והכדור יהיה של סחלן. הבעיה הכי גדולה של סכנין זה בעצם מי הבן אדם שאמור לכוון את הקבוצה הזאת בתוך המגרש. כי אומאונגה הוא רק השנה הגיע, וטאג'י הוא שחקן צעיר, ופורט היש הוא צעיר, כן? וזאי אחמד הגיע רק השנה, ואבו חצרה הגיע רק השנה, זאת אומרת, אז מי זה הבן אדם שאמור לעשות את העניין במרכז השדה? הפועל ירושלים יש את תומר אלטמן שעושה את זה. עם כדור עכשיו, לאגבדיש, דן מימין. שוב אלטמן. פועל ירושלים לא מספיק מדויקת, הייתה פה כוונה טובה, דן חיכה למסירה הזו. זה היה אחמד. ואלטמן ממש בקו אחד בקישור. כשאלטמן יוצא קדימה, כמו שאנחנו רואים עכשיו, אז נידן נשאר מאחור. שוב אחמד יורד מאוד מאוד נמוך בכדי לקבל את הכדורים. והנה ההזדמנות עכשיו של סכנין לעשות כאן משהו. וכדור הרוחב מטייל שם בתוך הרחבה, לא מספיק תכליתי מצידו של אבו חצרה. מרטינוביץ' דרוויש, שיש לו שבע למים, הכנף השמאלית היא בבעלותו של עובדיה דרוויש. אומאונגה חילו. כל שלושת הבלמים של בני סכנין בתוך מחצית המגרש של הפועל ירושלים. סייר טאג'י לא מקבל את הכדור הזה בחזרה מזאי אחמד. בתוך צפיפות כזאת שהפועל ירושלים מייצרת כי היא מתגוננת, צריך שחקנים של סכנין שיבואו בין הקווים לקבל את הכדור בתוך הצפיפות. שזה צריכים מיומנות. זה היה אחמד. נתת הפריצה שלו באפוי לקו, בעונה שעברה. הוא עדיין רך מדי מבחינת היכולות הפיזיות שלו. הרבה יותר טוב ממה שחשבתי. הוא שחקן לא רע בכלל. לא ציפיתי. כשהוא יתחזק והתרגל לעוצמות של הליגה, הוא ירגיש הרבה יותר. לא ציפיתי ממנו לרמה כל כך גבוהה כבר במשחקים הראשונים שלו. אני חייב להודות. יש הבדלים בין הליגה השנייה לליגה הראשונה, והוא מראה סימנים שיש לו גם יכולת כדרור ברמה מאוד מאוד טובה, גם מהירות ברמה מאוד טובה וגם חשיבה טובה. זאת אומרת, הוא הרי נרכש על ידי הפועל באר שבע והם שילו אותו. אני חושב שהם עשו דבר חכם. כן, התבשל כאן בסכנין. בינתיים השחקן שייצר את הכי הרבה מצבי כיבוש בבני סכנין, 5 מתחילת העונה בשני המחזורים הראשונים, יותר מכל אחד אחר. כל שחקן שיודע לעשות אחד על אחד ברמה גבוהה הוא יתרון עצום. לא כל שחקן יכול לעשות את זה, רק מיוחדים. הם צריכים מהירות והם צריכים כדרור מאוד טוב. חילו. כן,
יחמן בעונה שעברה 13 שערים בהפועל עכו. בסך הכל 24 שערים בשלוש העונות האחרונות בלאומית במדעי העקועים. הנה הוא, זה היה יחמן. עושה את ההטייה שמאלה ומנסה לגנוב ימינה. טאג'י כתום טוב, ועכשיו סולומון עם 1-0 לפני סכנין! איזה שער נהדר, אביב סולומון, דקה 11, התקפה מתואמת, וסכנין עולה בתוכה. איזה שער לאביב סולומון, איזה יופי של ביצוע לפני סכנין. מהלך מצוין, באמת מהלך מצוין, שלישיית שחקנים שם, גם סולומון, הנה, חולצה של קיאל הוא מביא למצלמה. אגב, הפועל ירושלים פה מחדשת משחק מבלי שקיבלה את האישור לכך. זה היה אחמד, גם טאג'י. ובסופו של דבר, השער הנפלא הזה של סלומון. זו השלישייה שמתפקדת לסכנין בצד שמאל. הוא לא הסתבך יותר מדי, הוא ראה את הפינה הפתוחה. נתן עם הפס בדיוק ליד הקורה, השער באמת של איכויות. כן, השער הזה מוקדש לבירם קיאל. ששוכב בבית החולים, פצוע. עדיין שוכב בבית החולים, אתה מבין? עדיין שוכב בבית החולים, ובוא נאחל לבירם קיאל החלמה טובה. קודם כל שיחזור ויבריא ויחלים. בעזרת השם. ובעזרת השם נחשוב על כדורגל בהמשך. שיחזור בתפקיד של מנהל מקצועי נראה לי. והשחקנים של בני סכנין שולחים לו מפה אהבה וחיבוק ענק לבירם קיאל. זה באמת מרגש לראות כאן את המחווה הזו של בני סכנין. בנצ'ו. שער יוצא מהכלל קיבלנו, רק. באמת. אביב סולומון בועט עם רגל שמאל מצד שמאל לרחוק, זו בעיטה קצת טריקית, גיא. אבל כל המהלך שם, זה מהלך נכון גם למערך שהם משחקים, מכיוון שעם שלושה בלמים, סולומון יכול לעלות קדימה, זי אחמד מרגיש הרבה יותר חופשי, וגם טאג'י הוא שחקן של 50-50 שיוצא מהאמצע. יוצא מהכלל באמת, שלושת השחקנים שאמורים לשחק באגף השמאלי יותר, משלבים ביניהם, עושים שילוב ומפקיעים שער יפה, שער חשוב. זאת התגובה עכשיו להפועל ירושלים, הקהל שלה לא מפסיק לעודד למרות השער שהקבוצה ספגה כאן בדקה 11 באביב סולומון שחוגג בחורה במדים של בני סכנין. הבישול של סאיר טאג'י. כן, כן. טאג'י... עם מסירת מפתח של זה היה. טאג'י, אנחנו מקדלים אותו עוד בשנה שעברה. רן, בחייך, מה הצעדים הראשונים אנחנו איתו. איפה הגנה של הפועל ירושלים? לא מתאים להפועל ירושלים לספוג כזה שער. תראה, אין פה התאמה בין המערכים, זה שני מערכים שונים. ולכן יש בעיה, אתה יודע. כשהמערכים הם דומים, אז יש תמונת מראה עם מקזזת, שחקן מול שחקן. פה מערכים שונים, בכל מערך יש את היתרונות, וראינו את היתרון של סכנין עם סלומון שיכול לצאת ממש עד לעמדה של חלוץ. אגב, משה פרימו מעדכן שבירם קיאל כבר בבית. הוא בבית. אז שלחו לו אהבה הביתה, ובאמת, העיקר שירגיש טוב ושיחלים, שיחזור ללכת כמה שיותר מהר. 14 דקות של כדורגל כאן בדרוך המחזור שלישי בליגת 1-0. בני סכנין 1, הפועל ירושלים 0, זה הסדר. משחק שעד לרגע השער היה פחות או יותר מאוזן. מאוזן עם קצת הנעת כדור של הפועל ירושלים יותר, אבל זה טבעי. יש להם יותר קשרים. סכנין בא תכלס, שחק לכיוון השער. אחמד, רוב ההתקפות של בני סכנין, או כולן, ולא יוצא מן הכלל מגיעות מצד שמאל. הנה סולומון, וסייר טאג' שנותן פס לתוך הרחבה. עכשיו הדגל מונף על אותו נבדל שזיהה כבר מוקדם יותר. כדאי לבדוק את זה יותר מהר, עברו פה לפחות 6-7 שניות. לא, נותנים למהלך מסיים, אתה יודע, במקרה שמשהו יקרה, ואז הדגל עולה. הדגל. כן. זה לא שהוא לא סימן, הוא הרים. מה אני שואל בערך לחכות? כי לא היה שם מצב כיבוש או משהו. הפועל ירושלים לא נראית טוב. כן, בני סכנין בעקבות השער הזה פתאום מלאת התלהבות. זו
תשמע, אם לא יהיה שינוי במגמה, אני חושב שזיבריה צריך לעשות דבר שאני כמאמן לא אהבתי וגם כפרשן לא אוהב, אבל אולי זה מחויב במציאות, להכניס חלוץ. זאת אומרת, אתה יודע. כן, אני לא רואה שהכדורים מגיעים כרגע לא לקפיטה, לא למתן חוזז ולא לעידן דיין, לא בטוח שמתן חוזז נגע בכדור מאז שהמשחק הזה נפתח. סולומון, כובש השער. מקווה שהפועל ירושלים יודעים שהם צריכים לקחת את הכדור משחקנים של בני סכנין כדי להתקדם במשחק הזה ואולי להשוות. לא להסתכל על המשחק. צריכים לקחת אותו, לרוץ כדי לקחת אותו. ניקולה סאגן. חוק מאוד מהשער שלו. חילו. הפועל ירושלים, השחקנים עושים תנועה אלכסונית והכל טוב, אבל לא רצים אל הכדור. חוצר. אחמד. והיה אחמד. מחפש חבר בכחול. יוצא מהכלל. הוא יפה מאוד את המגרש. גנטוס נותן את זה לדרוויש. אניס היאש. שחקן נבחרת הנוער. שחקן מאוד מאוד מוכשר. וזאת תהיה קרן לבני סכנין, שטובה יותר מאז הרגע שהיא הבקיעה כאן. הפועל ירושלים מחפש את עצמה. גם עכשיו קפיטה הוציא את הכדור לקרן, שהכדור הלך החוצה, אבל לכיוון בעיטת שוער, אני לא יודע למה הוא עשה את הגליץ' הזה. פה לירושלים שולחת את קפיטה למעלה. די אחמד עם קרן קצרה, בואו נראה את זה. מה שנדב נידם בא להפריע. תרגיל. הנה הגבעה. אין מי שיגיע לכדור הזה בתוך הרחבה. סולומון. יש יותר מדי כדורים שמטיילים שם, אבל הפועל ירושלים יכולה לנצל את קפיטה עכשיו, והשריקה של ריין שרייבר מחזירה את המשחק הזה מהלך אחד אחורה. בוא, היתרון היה טוב. קלנו בעניין בזק האוויר. החבר'ה נהנים שמשחקים כאן. יש כאן פציעה של סלומון מהמהלך האחרון. הוא מתיישב על קו מחצית המגרש. מצביע על הברך אולי. זה יכולה להיות בעיה, הייתה לו פציעת ברך בשנה שעברה בבאר שבע. היה פועל באר שבע, נכון. שאני חושב שהוא לא עשה בהתערבות כירורגית, והוא החלים דרך עבודת משקולות, ופה אם יש לו עוד פעם בעיה בברך, אם זו אותה ברך, אז זה בעייתי. מי השחקן המצטיין שעשה את זה טוב יותר? השתתפו בפעילות ותוכלו לזכות בפרס מנת. אני אגיד לכם יותר מזה, טורנדו אינברטר במחיר של מזגן רגיל. גם באינברטר, טורנדו לוקח. גלי במבצע לא נורמלי! נעלי גברים, החל מ-199 שקלים ו-90, גלי. 86, בירה הולנדית חזקה. בוא נביא, שם הדרה. רדופים בוונציה, רק בקולנוע. אביב סולומון מפנה כאן את קר הדשא. אני לא חושב שהוא יוחלף. על החוסר המאמן של סולומון דראפיץ' כאן, בודק ובא לחפש מקרוב. כן, חבישה בברך של אביב סולומון. 19 דקות נכנסים על הדקה ה-20 כאן בדוח. אגבניש. יש פה דאבל טים של שחקני בני סכנין. כל פעם שאחד הקשרים של הפועל ירושלים מקבל כדור בעמדה קדמית. אלטמן מעלה את זה. חוזז. נסה להגיע. איליה מרטינוביץ' לוקח ראשון. נראה לא רע מרטינוביץ'. טוב, רפיץ' היה בלם גם, אתה מבין, אז הוא צריך לבחור בלם. כן, מדברים גם את אותה שפה. כן, מי יכול לבחור בלם יותר טוב מרפיץ'.
קונסטנטינוביץ' שערך הופעה אחת במדעי הנבחרת הצעירה ושלוש בנבחרת הלאומית. מה שעברה סיים עם סרייבו, המקום הרביעי בליגה הבוסנית, לא מהליגות הבחירות של אזור הברקן. אתה רואה מה חוזה עושה כחלוץ, הוא לא יודע לשחק עם הגב לשער, הוא מנסה לתת איזו מסירה עקומה כזאת לא ברורה. זמן לא ראיתי את הפועל ירושלים כל כך מבולבלת. לא יודעת בדיוק מה לעשות עם הסיטואציה. זה היה אחמד. כמעט ולא ראינו התקפות של סכנין מימין. לדעתי שתי התקפות בלבד הגיעו מצד ימין, כל השאר מכנף שמאל. זה היה אחמד. אסם חילו. אני חושב שטאג'י הוא יותר תומך בהתקפה מאומאונגה, מאומאונגה נשאר יותר מאחור, ולכן בצד שמאל יש עוד שחקן בעצם שמתקיף בסכנין. אגב, הזכרתי את הניצחון האחרון כאן של פול ירושלים 3-1 בספטמבר 2019. וויליאם מגדה כבש אז פעמיים, ושרון זיסו אחד בזכות הפועל קטמון באותה תקופה. מוטי מלכה צימק לסכנין, מוטי מלכה בגיל 32 השבוע הודיע על פרישה. אחד החלוצים הטובים שלנו בליגה הלאומית, שניסה את כוחו גם בליגת העל, אבל הצליח בעיקר בלאומית. באמת חבל. ילד טוב, שחקן טוב. רק בין 32. פציעה והחליט לסיים את הקריירה. בסוף כולם פורשים, אין מה לעשות. הגיל עושה את שלו, הפציעות. ואז מתחילים את החיים האמיתיים. זה נכון. אז התחילו. אתה יודע, הקישור האחורי עם סטפנו מאונגה עשו בעיקר לחסל את ניסיונות ההתקפה של הפועל ירושלים. מאונגה, כמו שאמרת, כמעט ולא מעורב בהתקפה. כמעט ולא מרגישים בנוכחות שלו, אבל הוא שורף פה שטחים. ומחלץ כדורים. ומחלץ כדורים. זה התפקיד שלו בעצם, אתה יודע. בצ'ו. נידה. כדור טוב לאופק ביטר. הנה קפיטה משמאל, וזהו קפיטה. הוא חזק ולא מדויק שלו, שיוצא לחוץ. גנטוס שם הוא מאוד יציב, הבלם הימני בסכנין, גם הקפטן. אגב, קפיטה מגיע אלינו מאנגולה, שיחק בפורטוגל, בכל זאת, אנגולה היא מושבה פורטוגלית מיתות קדומות, למשל מאשטרלה מדורה. מספיק כבר לשחק במדי נבחרת אנגולה בעבר. עשה את זה מול מצרים לפני שנתיים במוקדמות המונדיאל. יש הדחיפה שלו מאונגה, אין שריקה, איינשרייבר היה קרוב, והכדור הזה את אשם. את ניקולה סאגן. פיבן. קר הפיבן צריך להיזהר. סכנין משחקת בקצב מאוד מאוד גבוה. ביטון ינסה להגיע, אבל יש את ניקולה סאגן. הגנטוס הוא גם חזק והוא גם מהיר וגם מבין את המשחק. אחד הבלמים הטובים בליג. הייתה לו תקופה בעונה שעברה שהייתה לו קצת ירידה, אבל הוא חזר לעצמו בגדול. דקה 11, אביב סולומון. משער היחיד במשחק הזה, לזכותה של בני סכנין, זרטאג'י בישל,
טאג'י. שולט יפה בכדור. טאג'י. אחמד מאותת לו. זאי אחמד. זאי אחמד מעטל. והכדור יוצא לקרן. זה העתיד של סכנין. פורת היש בא מצד ימין, מתחיל לכדרי את הכדור. זאי אחמד מקבל את הכדור בצד שמאל. יש לו את הדריבל גם כן. פעולה יפה מאוד. פעולה יפה מאוד. והקהל של סכנין מבסוט עד עכשיו. בהחלט, כי קהל מתחבר מאוד לשחקנים צעירים חדשים. מאוד. בדיה דרוויש יהיה זה שיקביע את כדור הקרן של בני סכנין. הקרן הקודמת מהצד השני, סכנין ניסתה תרגיל שלא לא צלח בסופו של דבר. דרוויש ברגל ימין, המגן השמאלי של הקבוצה. עם ההגבהה. כן, מי שנמצא ברחוק. עכשיו טאג'י. אבו פאני של סכנין. צריך קצת להתרחב ולהתחזק עוד אבל. זה הסיגנל. משחק טוב של סער טאג'י, של אניס היה, של זאי אחמד. וגם של יואל אבוחצירה. יואל אבוחצירה הוא לא חלוץ של מספרים, אבל הוא חלוץ שיודע לפנות שטחים. מה זה לא חלוץ של מספרים? חלוץ זה רק מספרים, השמה. הוא, אין לו מספרים. הוא חייב. בלי מספרים יחליפו אותו. חלוץ זה מספרים. הוא כבר מספר עונות, לא מצליח להגיע לדו ספרתי, ואני חושב שבסופו של דבר זו הבעיה שלו. תראה, בעונה שעברה הוא היה בכפר סבא, לא יודע איזה מספרים היו לו שם. אבל כן, הוא גם לא שיחק שם עונה מלאה. מה שכן, הוא יודע, אמרתי לך, הוא יודע לפנות שטחים, אולי זה היתרון, וזו הסיבה שמשתמשים בו כאן הערב. הנה ההקבעה, זאי אחמד לא מגיע לכדור הזה. 5 שערים ב-18 הופעות בעונה שעברה בלאומי. זה לא רע, זה בסדר. אני חושב שהביאו אותו כדי להשתלב עם חוג. לא, דראפיץ' לא תכנן שיהיו לו שחקנים צעירים כמו אניס היאש פתאום שיפרוץ. וזאי אחמד הגיע גם בזמן האחרון, זאת אומרת, לא ממש בהתחלה, רק אחר כך. שמע, אתה רואה את הלחץ הפועל ירושלים, הלחץ עליה, משהו קרה שם לבצ'ו בעין שמאל. הבעיה של הפועל ירושלים שמתחילת המשחק היא פשוט לא משחקת טוב. אחד המשחקים הכי חלשים שראיתי את הפועל ירושלים, בטח מאז שהיא חזרה לליגת העל. עוד קרן. ושוב עובדיה דרוויש. הכדור הזה עד לקפיטה או מאונגה נועל אותו. חוץ של הפועל ירושלים. הקפיטה נשאר למעלה מכיוון שהוא מאוד מאוד מהיר. עכשיו המויונגה יצטרך להסתדר עם קפיטה. קפיטה עם כדור הרוחב בידיים של האגן. סוג של התקפה של שני שחקנים בלבד, קפיטה וחוזז, שהצליח להגיע איכשהו. 29 דקות לא מרגישים את מתן חוזז. הוא לא חלוץ. מה אתה רוצה שאני בכלל לשפוט אותו בתפקיד הזה? הוא לא יודע לקבל את הכדור עם הגב לשער, קשה לו בתוך הצפיפות, הוא אוהב את הצד כדי לבוא אחד על אחד. אתה יודע מה אתה מקבל ממתן חוזז בכנף? אולי תשים את קפיטה במרכז ותן למתן חוזז את הכנף. אבל טוב, זיווארי עבד איתם באימונים, הוא קיבל את ההחלטה על איזשהו בסיס, אתה יודע. אני רק הצעתי. כן, כן, לא, גם אני יכול להציע את זה, זה בסדר, זה בסדר גמור, זה רעיון טוב דרך אגב. כן? כן, גמרי, רעיון טוב. אין פה חיזוקים. הכי חשוב זה להביא חלוץ שישחק, אפילו מהנוער לפעמים, עדיף, שים חלוץ מהנוער שיהיה. טאג'י. שוב טאג'י, יודע לשלוח את כדורי העומק הללו. היש, מחפש להטות שם עם הרגל השמאלית שלו. אופק נדיר. אלטמן, פיבן, אנחנו עודים לסגור חצי שעה של כדורגל ושומעים את הקהלים מימין, אוהדי הפועל ירושלים, משמאל אוהדי בני סכנין.
קאג'י, מאבד כדור. דהן נותן טאץ' לכדור הזה, נגיעה קטנטונת, ביטון משאיר את זה טוב, והפעיטה עוצמתית של אופק נדיר נפלמת שם. ההזדמנות אולי הטובה ביותר של הפועל ירושלים, הם חיכו 31 דקות לרגע הזה. כן, עבודה טובה של דהן באגף, אנחנו רואים שמדובר בשחקן דריבליסט שיודע לכדרר טוב, יש לו מהירות טובה, יודע גם לתת את הכדור רוחב. הגיע מהאדומים אשדוד, סיפרת לי לפני המשחק. יפה שיש סקאוטינג ולוקחים שחקנים כאלה מוכשרים. שחקן שגדל במסמך אשדוד, בכל זאת אכסניה טובה לשחקנים צעירים. ביבן אגבדיש, והכדור הזה פועל ירושלים לא מוצא את הידיים, את הרגליים, כמו שקראנו פעם בשכונה לכדורים הללו. הם לא יודעים אפילו, הם מניעים את הכדור והם לא יודעים לאן להזיז אותו. זאת אומרת, אין חלוץ מרכזי שאפשר להדביק לו את הכדור על הגב, בצדדים הם די סגורים, ההגנה של סכנין די סוגרת, מרכז השדה עם אומאונגה וטאג'י הם עומדים שם והם נמרצים, הם כל הזמן מחלצים כדורים. הפועל ירושלים מחפש את הידיים, את הרגליים, לא מוצא את המשחק שלה בכלל. חוזז, אולי נראה את מתן חוזז הפעם, מגיע מהכנף הימנית, כאילו מכיר את המשחק שלו, עדיין חוזז, ומתן חוזז גם לא מקבל קרן. בוא נדבר רגע על חילו, איזה התקדמות הוא עשה, ממש יוצא מהכלל, הגיע כשחקן ליגה שנייה לסכנין בעונה שעברה, התקדם לאט לאט, תפס את המקום שלו, וההתקדמות שלו יוצאת מהכלל. היום הוא בלם לגיטימי בליגת על, לכל דבר ועניין. פיבן נפצע מהמהלך הקודם, מההתקפה הקודמת של סכנין. באמת יפה מאוד, חילו, התפתח פה שחקן. אגב, גם הוא שאל מסכנין לדעתי וחזר. תשמע, הפך להיות אחד השחקנים היציבים כאן. והטובים. אהה. יש הרבה טענות של אוהדי הפועל ירושלים לשריקות של רועי ריינשרייבר. זה היה אחמד פה, עשו עליו עבירה. אחר כך הוא קצת דחף, אבל לא משהו משמעותי. חילו לסולומון, כובש השער בדקה 11 לזכות בני סכנין. סטפנו מאונגה, שוב זאי אחמד, חושב שהוא השחקן שנגע הכי הרבה בכדור כאן על המגרש היום. נכון, ובכלל סכנין משחק טוב, יציב וטוב. כאילו יש שטח שהוא יכול להתקדם אליו, הוא ואבו חצרה שם, נתן לעצמו איזושהי תקווה עמוקה מדי. דהן
מישהו בהפועל ירושלים צריך לדעת ללטף את הכדור נכון, הם לא עושים את זה. בוא נגיד לך משהו לגבי סכנין, יש לה, לקבוצה הזאת הרבה שחקנים שרצים כל הזמן, רצים כל הזמן, ומאונגה רץ כל הזמן, טאג'י רץ כל הזמן, אניס אייש רץ כל הזמן, זי אחמד, זה יתרון עצום למאמן שיש לו כל כך הרבה שחקנים שהם לא סופרים את הצעדים במרכאות, הם עובדים ועובדים ועובדים. מחפשת את השער השני, זהו סאהר טאג'י, נבדל לא היה. טאג'י ויתר על מסירה לדרוויש, היה שם יופי של שינוי מיקור. נכון, אניס אייש בא מהצד, נכנס לאמצע, דרוויש עושה את התנועה לקו, הרבה דברים יפים בסכנין. הם לא מגיעים למספיק מצבים ליד השער, כן? אבל בוא לא נשכח, אין להם היום מתחוק. אני מוכן להתערב איתך שגם לדראפיץ זה עובר עכשיו בראש. איפה חוגי? כן, אם היה לי את חוגי ואת שקר. תדע לך, תמיד ההרכב הכי טוב זה שמשחק. ההרכב שמשחק. מי שחסר זה לא רלוונטי. אתה לא יכול לדעת איך שחקן שחסר היה משחק. אבל אתה תמיד יכול, אתה יודע, לקוות. בסדר, אתה יודע. השחקנים שמשחקים, אליהם צריכים לתת, להם צריכים לתת את האנרגיה, את הביטחון, ואני חושב שדראפיץ, אני בטוח שהוא נהג כך. אגבדיש, השעון על 37 דקות, חילו שוב נמצא במקום הנכון, דהן רודף אחרי הכדור הזה, וריינשרייבר לא שורק. זי אחמד מחלץ את הכדור. ועשה את זה נקי, הלך אל כיוון הכדור, ריינשרייבר גם היה קרוב. כדור. פה חילו לא היה במיקום שלו, אז זי אחמד עשה את את התנועה, את הספרינט של ה-20 מטר כדי לחסות עליו. זה סימנים טובים בקבוצת כדורגל. חילו לפני שתי עונות שיחק בלאומית עם בני ריינה בעונה שהיא עלתה ליגה. נכון, היה נכון. אז, היה אז בלם קבוע בהרכב, וחזר בעונה שעברה לבני סכנין, והפך להיות בלם מוביל, כן. לא פחות מ-29 הופעות. כן, כן. תראה, העונה הזאת תצליח לבני סכנין באמת. והם יעשו כזה חילוף משמרות, יהיה להם קבוצה לכמה שנים, קבוצה טובה לכמה שנים. אולי בחזרה לדור הזהב, שהביא את הגביע. נכון, אם הם ירצו להצליח זה רק דרך שחקנים צעירים, לבנות קבוצה באמת, למרחקים ארוכים, ולא לספרינטים קצרים. או מאונגה, צריך לשחרר את הכדור מהר יותר. טאג'י. אחמד אומר לו, תן לי, והנה הוא נותן לו. תדיחו. פספסו את ההזדמנות להתקפה מתפרצת, אבל הפועל ירושלים כבר מאורגנת. הדבר הכי טוב בהפועל ירושלים במחצית הזאת, שהיא מתארגנת מהר בהגנה, אבל מעבר לזה היא לא עושה הרבה. אוי ובוי. איזו טעות. אומאונגה עובר שם עבירה, והנה קפיטה, קפיטה, במקום לבעוט כדור חד אל הפינה הקרובה. לא יודע מה הוא ניסה לעשות שם. ועכשיו שחקני הפועל ירושלים באים בטענות אל רועי ריינשרייבר, הם טוענים שהייתה שם עבירה. דבר ראשון, יש פה טעות נוראית, אל תדביק לאומאונגה את הכדור בצורה הזאת. כל ההגנה כבר בחוץ, יצא קדימה. איבוד כדור פה הוא קריטי, סכנין ניצלה. הקפיטן ניסה להעביר כדור רוחב, הוא היה צריך לחפש את השער. והקהל של הפועל ירושלים מאמין שאפשר לראות שער שוויון עוד לפני סיום המחצית הראשונה, ופה קרן להפועל ירושלים. הקהל של הפועל ירושלים מעודד בלי קשר לתוצאה, אתה יודע. ההזדמנות של הפועל ירושלים, ביבן ובאצ'ו בתוך הרחבה, והכדור הזה יוצא לחוץ. מיכה לא ממש מדויקת. לא היה עסוק יתר על המידה במחצית הזו
אגן, השוער הגואטמלי של בני סכנין. הוא קצת מפחיד בפסים שהוא משחרר לכיוון האמצע, לא פעם אחת. הוא עושה את זה לא מעט. לא, כן, עשה את זה. אז אני מבין את זה שיש מגמה של סכנין, בואו נניע את הכדור, אפילו כשיש לחץ, בסדר, אבל אתה יודע, יש מקרים שבומבה קדימה זה הכי טוב. אבו חצר. הנה דרוויש שמצטרף להתקפה הזו. היש. איליה מרטינוביץ' לסולומון. 5 הדקות האחרונות של המחצית הזו. מרטינוביץ' משאיר רושם טוב, מאוד שקט. הוא בלם מרשים, 1.93 מטר, תנועה טובה, אתה רואה שהוא מבין את המשחק. עשה איזה טעות במחצית הראשונה, אבל טעויות קורות. אם אני לא זוכר, זה בסדר. ידעתי שאתה פנקסה. רוחות של דרוויש. אני ממש ממש מופתע מהיכולת של הפועל ירושלים. מופתע לרעה, יש לומר. חכם של אבו חצר, סולומון, יופי של מסירה, והנה ההזדמנות, אחמד בועט לידיים של אדלג. זו התקפה תופעה של בני סכנין, שוב מכנף שמאל. התקפה מעולה, רק בסוף זי אחמד לא השתלט על הכדור מספיק טוב, ובגלל זה לדעתי הוא היה צריך לתת כבר כדור רוחב ולא לבעוט לשער. הוא היה משתלט טוב, הוא היה במצב בעיטה, הכנסת הכדור היא נהדרת, פה הוא, אתה רואה, הנגיעה הראשונה היא הצידה, במקום לאמצע, ואז מפה כבר צריך לתת את הכדור רוחב, או פשוט לבעוט בעיטה מושלמת לפינה הרחוקה, זה גם אפשרות. נראה לי מכאן, למרות המרחק, שהאוהדים של סכנין מאוד מרוצים. יש פה הרבה אוהדים ששרים, שמחים, מוחאים כפיים בכל התקפה של סכנין. אבל היא מסוגלת להביא, סכנין מסוגלת להביא יותר קהל. תשמע, זה לא מלא פה, ואם היא תציג כדורגל טוב בהמשך המחזורים, אתה תראה את היציעים פה מלאים. כן, יש איזשהו עניין עם בית הדין, שהיציע הדרומי פה אמור להיות סגור לשני משחקים, וחבל. שחר פיבן להפועל ירושלים, 43 דקות כאן בדוחה. הפועל ירושלים בפיגור מאז הדקה 11, כשאביב סולומון הדביק כדור לרשת של אדלה. קפיטה. דהן רוצה את זה בחזרה. הוא לא מספיק מדויק של האקבדיש. שוב פיבן. בהגנה של בני סכנין, תראו כמה קשה לשחקני הפועל ירושלים לקבל כדורים בעמדות שמאיימות על השער. אולי כדאי באמת ללכת לצד השני קצת. הנה עכשיו נידם תן כדור טוב, שאלה מה עושים עם הכדור הטוב הזה של נידם. פה הייתה נעד כדור לא רעה, הצליחו להכניס את הכדור לתוך הרחבת ה-16, רק בסוף ההחלטה שם, לא יודע של מי, לא הייתה נכונה, היה צריך להכניס כדור פנימה או פשוט לבעוט לשער. הגענו לדקה 45, שתי קבוצות שלא ניצחו העונה, מחפשות ניצחון ראשון, כרגע סכנין קצת יותר קרובה לשם, אבל יש לנו עוד מחצית שלמה לפעמים. הפועל ירושלים לא יכולה לתת עוד מחצית כל כך גרועה. רואים את צד שמאל כמה הוא דומיננטי בהתקפות של בני סכנין. כנף השמאלית של זי אחמד, של אביב סולומון וטאג'י, וסייר טאג'י.
עוד מעט ניכנס כאן לשתי דקות של תוספת זמן למחצית הראשונה. שוב קפיטה ביטו, אגב קפיטה זה הכינוי גיא כמו שאתה יודע, שם המלא אוסוולדו פדרו קפמבה. איך על זה? זה יגמור לי, אתה יודע, המשחק ייגמר 20 שניות בכל דקה. אני אלך על קפיטה. כן, פר קפיטה. אלטמן אחרי ליובוס אלייביץ', אל תפחיד אותי עם קפיטה. ליובוס אלייביץ' הוא קל, ארבע עברות בסך אתה לימדת אותי את הליובו. אבל הפועל ירושלים, כשאנחנו מדברים בינתיים, מניע את הכדור על פרש, מה שנקרא. ליובו סבל יפש. אה, אוקיי. אבל הפועל ירושלים מזיזה את הכדור, צידה, צידה, לרוחב, לרוחב, אחורה, לא מתקדמת לכלום. אנחנו מדברים והם לא מתקדמים לאף מקום. תסתכל, פשוט מדהים. אחורה. והכדור הזה של הניס אייש היה חייב להגיע קרוב יותר ליואל אבוחצירא. פשוט חלשים הפועל ירושלים. הם עומדים יותר מדי חופש פה לשחקני סכנין. אבוחצירא חיכה לכדור, או מאונגה. המזל היחידי של הפועל ירושלים שזה רק 1-0. 1-0. ביטון. ביטון לבד, לבד, וגם בלי כדור. ביטון הוא שחקן של התקפות מעבר, יותר מאשר כדורגל מתוכנן. חתום על שני בישולים העונה של הפועל ירושלים. הוא שחקן מרכזי מאוד בהפועל ירושלים. אבל הפועל ירושלים כולה חלשה הערב, חלק מזה זה גם אופק ביטון. זיו אריה חייב להכניס חלוט, זה לא יעזור. זהו, רואי רן שלנו מסיים מחצית ראשונה שהייתה בשליטה של בני סכנין שמובילה בצדק 1-0. אביב סולומון כובש בדקה 11. לא, השאלה איך אתה מגדיר שליטה, כי הכדור היה יותר אצל הפועל ירושלים, אבל באמת זה היה נראה שסכנין מממשת את הטקטיקה שלה בצורה הרבה יותר נכונה וטובה. היא מאוד מורגנת בהגנה, מפעילה את הצדדים, בייחוד את הצד השמאלי, מגיעה למצבים, יש לה שחקני אחראי יותר טובים, והפועל ירושלים באחד המשחקים החלשים ביותר שלה לדעתי, זיו אריה צריך להוציא משהו, שפן מהכובע ולעשות איזה חילוף. מי השחקן המצטיין שעשה את זה טוב יותר? השתתפו בפעילות ותוכלו לזכות בפרס מגנט. אני אגיד לכם יותר מזה, טורנדו אינברטר במחיר של מזגן רגיל. גם באינברטר, טורנדו לוקח. עכשיו בהונדה אופנועי, 0% ריבית על חצי ממחיר האופנוע, על כל אופנועי הונדה. עכשיו בחנויות ובאתר, 1+1 מתנה, על כל קולקציית הביגוד. טימברלנד, built for the bold. בוא נביא יקס המדרה. רדופים בוונציה, רק בקולנוע. אנחנו נצא לכם עוד עוד מעט נסכם את המחצית הראשונה. תשארו איתנו, יש לנו עוד כמה דברים מעניינים במהלך המחצית. ממש עוד מעט. עוד מעט תיפתח המחצית השנייה. עומר אגבדיש מפנה את מקומו בהפועל ירושלים. גלאזר נכנס במקומו. בוא נראה מה זה אומר מבחינת המערך של הפועל ירושלים. זה אומר שפיבן ישחק מגן ימני. האם פיבן יביא יותר מאשר הביא עומר אגבדיש? הוא יביא יותר איזון לקו ההגנה. היום מקובל לשחק עם קו הגנה של 4 שחקנים, אבל בקו ההגנה זה בעצם לצוות 3 בלמים. ואז זה נותן יותר איזון לחלק האחורי. כנראה שזיו אריה לא היה מרוצה מאגבדיש, או שאולי הוא היה פצוע. כן, וכך עמית גלאזר על המגרש. במקומו. גלאזר כבר שיחק את עמדת הבלם. לפני שהפיבן הגיע. לשלוח כדור לחוזז. פתאום לא מצליח לעבור שם את דרוויש שעולה גבוה. זה
ויקטור מרטינוביץ' נונגה הוא שחק 21 מי יגיע ראשון? מי אתה אומר? מי נסכנן? רותם פלברג, עדכונים שלך, איך עברה המחצית על הקבוצה? טוב, מבחינת הפועל ירושלים, זיו אריה לא רואה את מה שהוא רצה. רגע, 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 סכנין רוצה כאן את ה-2-0, האם היא יכולה לעשות את זה? אבוחצירה מחכה במרכז הרחבה, מה יעשה אחמד? עוד ניסיון אחד, סולומון מגיע מאחור, אין שריקה לעבירה, סולומון, זאת תהיה קרן, את יכולה להשלים. כן, אז זיו אריה באמת לא רואה את הדברים שהוא רוצה לראות על המגרש, מדברים בקבוצה על חוסר דיוק, חוסר סדר במגרש ואיסוס גדול מאוד ביציאה להתפרצות כאשר הכדור נמצא אצלם. הם לא משדרים את מה שמשדרים בדרך כלל ואומר לשחקנים לשנות גישה ולייצר הזדמנויות, ומנגד רפיץ' מאוד מאוד מרוצה מה שהוא רואה. אומר לשחקנים להמשיך עם הדינמיות והקצב על המגרש, לא להוריד הילוך, להמשיך לחוץ את הפועל ירושלים וכמובן לשמור על היתרון שלהם. תודה רותם. רותם, אם את יכולה רק ללחוש לזיו אריה את המילה חלוץ. יש אחד כזה על הספסל. הנה הקרן של עובד הדרוויש. קרן רביעית הערב לבני סכנין. הוא שמטייל ברחבה ומורחק. קפיטה ינסה להגיע. סולומון מקדים אותו ומוציא את זה לחלוץ. הניצחון האחרון של הפועל ירושלים בליגה היה בבית על מכבי חיפה במחזור החמישי בפלייאוף העליון בעונה שעברה. יכול לספור גיא, 7 משחקי הליגה ללא ניצחון עם 6 הפסדים וטייקו 1. זיו אריה לא אהב את הסטטיסטיקה שאתה מציג פה. זו העובדה, אתה יודע? הוא יגיד תספור לי את הניצחונות. 1? הייתה להם ירידה אולי בסוף העונה שעברה, זה בסדר, זה לא שייך למה שקורה כאן. כאן אני חושב שפשוט ההתארגנות שלהם הייתה לא מספיק מהירה בתחילת העונה. ואני חושב שגם זיו טועה, הוא מאמן מעולה, אבל אני חושב שהוא חלוץ על המגרש, זה משהו שהוא דבר קריטי. וגם אם צריך להביא חלוץ מהנוער, או... הביאו את ילד דוין, אולי... אבל יכול להיות שהוא לא בכושר מספיק טוב עדיין לשחק, ואז אני מבין את זה שזיו אריה משהה את ההכנסה שלו. שבגירה עם המרפק של בצ'ו. הוא גם הולך עם הרגל וגם עם המרפק. טוב, והמוחצירה לאט לאט התאושש, קיבל פה מאחור את הדחלה הזו. זה יותר מדחלה. זה אם אתה, אנחנו קוראים את הדחלה הזה, אנחנו יומיים במיטה. טיפול טווינה בכדי שמישהו ירכיב אותך מחדש. החבר'ה האלה עובדים קשה. יש להם הרבה מאוד כוח בגוף. הגן. אני חושב שהפועל ירושלים צריכה לעשות דבר אחד, להיות יותר דומיננטית במחצית הזו. סובדן דראפיץ' בינתיים המאמן המרוצה יותר, אבל 1-0 זאת תוצאה מאוד נזילה, ודראפיץ' הוא על קרבות ותיק יודע את זה. דרוויש. שלי או לבוחצרה מול השמירה הזו שמגיעה אליו מאחור, הוא משחק עם הגב לשער ועם הפנים לכדור. אופק ביטון לקפיטה, עבר לצד ימין קפיטה, והנה קפיטה אלטמן הולך את כדור עומק לביטון שם, ודרוויש בא לא עושה סוף לניסיון הזה. ואיזו אלגנטיות. גם דרוי שהוא אחד מהשחקנים שהתפתח בעונה שעברה בצורה יפה מאוד. כן, אחת ההחתמות המעניינות של סובודן דראפיץ'. עשרים וארבע עובדיה דרוויש.
הגיע בעונה שעברה, הפועל רמת השרון. מספיק לרשום 21 הופעות. זמן שגדל בהפועל רמת גן, בליגה הלאומית, ושיחק גם בהפועל רמת השרון. קדם יפה. כן, עונה שנייה בליגת 1-0. שחקן ליגת העל, מה? באופן שונה ממה שראינו מבני סכנין מתחילת העונה, הזכרנו שהקבוצה הזו סיימה פעמיים בטייקו. סכנין רוצה 2-0 על הלוח, הובילה למעשה בפעם הראשונה העונה עם אותו שער שכבש אביב סולומון בדקה 11. אגב, העברה של פיבן לעמדת המגן הימני הייתה גם כדי לעצור את זאי אחמד, שהוא היה השחקן הכי משמעותי בסכנין במחצית הראשונה, והכל הגיע מהצד שלו, ופיבן אמור לתת שם יותר יציבות הגנתית. אז הוא יצא החוצה. והקהל של הפועל ירושלים ממשיך בעידוד שלו. יש להם איזשהו חלום קטנטן לראות את הקבוצה שלהם מתעוררת. שחקנים של סכנין מתקיפים את הכדור יפה מאוד. כן, ויש פה נגיעת יד. ריין שייבר היה קרוב, ראה את נגיעת היד של סהר טאג'י. חוזז נותן כדור טוב לקפיטה, ועכשיו הוא מצטרף אליו משמאל. קפיטה מנסה לנצל את המהירות שלו. ניסה לתת את הכדור מצד אחד של סלומון ולעקוף אותו מצד שני. הוא לא עד כדי כך מהיר, וסלומון גם לא שחקן איתי. הנה, ילד שהגיע לפה עם חולצה צהובה, מה אתה אומר? למה, יש מגבלה? צהוב שחור, לא יודע. על הצבעים פה? לא, זה לא אחד מהצבעים. שתי הקבוצות פחות אוהבות את הצהוב שחור כאן. אולי הוא בא עם השופט. מה זה, יש שם נפילה חופשית, אבל לא משהו שנראה חשוד כעבירה. ושוב, הסילונים של בני סכנין יוצאים קדימה. אבו חצרה יכול לחפש כדור לרחוק, מאונגה, לדרוויש. אני סייש, הוא מוכשר, הוא מסוכן, היש לדרוויש, נתן לו כדור חכם. היה צריך לבעוט, אני סייש, הוא בא עם רגל שמאל, כבר פתח לעצמו את הפתח לבעיטה ולא בעט. אומאונגה, נעד כדור טובה, יש תנועה של שחקני בני סכנין, רואים את הכדור זע ונע מצד לצד. עכשיו זה מסוכן בתוך הרחבה, הנה ההזדמנות ה-2-0! סער טאג'י, 55 דקות, בני סכנין מכפילה, איפה ההגנה של הפועל ירושלים? זו לא ממש השאלה, כי יש פה תשובה אחת גם לאיש הזה, בני סכנין. היום בהצגה משכנעת על חשבונה של הפועל ירושלים, סלובודן דראפיץ' שיכול לקחת נשימה ארוכה ועכשיו קצת יותר להירגע. והכל התחיל מכדור ארוך מצוין של חילו לדעתי לסלומון. סלומון נותן כדור רוחב באופן מיידי, לא עוצר את הכדור וטאג'י מגיע מהחוף. מהלך, שוב מהלך יוצא מהכלל, מהלך של התקפה מתואמת, של שחקנים מתואמים, ודראפיש מקבל פה תוצרת משחקנים שהוא בעצם במרכאות גידל אותם בקביע הטוטו, שנתן להם דקות בקביע הטוטו, שאולי הם לא היו מקבלים את הדקות האלה אם הקבוצה הייתה עוברת בבקרה והקבוצה שלו משחקת יוצא מהכלל.
סאי טאג'י, דקה 55 עם שער בכורה, עונה 2-0 לבני סכנין. אבל המשחק לא גמור. לא גמור, אני מסכים איתך. יש לנו פה עוד 35 דקות. זיו ארי חייב להכניס חלוץ. אין צורך להתחכם. גם משחק ההגנה של אביב סולומון טוב. גם השער הזה הגיע מצד שמאל בעצם. מחטיבה של הגנת הפועל ירושלים, מהאגף השמאלי של סכנין, צד ימין של הפועל ירושלים, ששם בעצם זיו אריה שם את פיבן כדי לחזק את הצד. סער טאג'י משחק עונה שלישית בליגה, למעשה הוא שיחק בעונת הקורונה עם הסקציה, אבל לא קיבל הזדמנות של ממש, והוא כובש שער בכורה בליגה 1-0, שער ליגה ראשון שלו כשחקן בוגרים. מגיע לו. וזה קורה בגיל 22, איזה עושר גדול לשחקן הזה. זה היה אחמד. שוב צד שמאל. אומאונגה. הוא לא בועט לשער. עוד ניסיון להפתיע את אדלי. עוד הפעם השוער הניגרי בטוח. ורק... מאוד מרשים, זה היה אחמד. שוב, וגם בדברים הקטנים, פתאום הוא צריך לסגור את המגן בצד שמאל, כי סלומון עדיין נשאר בהתקפה, אז הוא הולך לעמדה הזאת. זאת אומרת, אין לו מניירות עדיין של כוכב, עובד כמו שצריך, באמת רכישה, השאלה טובה מאוד של סכנין מבאר שבע. נצלה פה הזדמנות, ואני חושב שהוא... שתי הקבוצות ישמחו, גם סכנין שהוא ייתן לתפוקה השנה, העונה, וגם באר שבע שתחזיר אותו. אם הוא יהיה מספיק טוב. מפגש 50 בין שתי הקבוצות בליגת 1-0 בעידן הנוכחי. הפועל ירושלים לא הצליחה לנצח את בני סכנין עדיין. בעונה שעברה זה הסתיים בפעמיים, 2-1 לבני סכנין. הנה עוד מתפרצת. אביב סולומון כבש את השער הראשון בדקה 11. סייר טאג'י מימין, אניס אייש. טאג'י נותן לו, אייש, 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 אייש בועט לידיים של אדלי. הילד יודע לשחק כדורגל. עוד ביטחון, עוד ביטחון. הפעולה היא טובה, הוא יכל גם להניח את הכדור לדרוויש בצד. כבר בחר את הבחירה שלו ללכת לביתה, תתייצב כמו שצריך, תבעט את הכדור חזק. עוד ביטחון, יש פה פציעה של סלומון, סלומון לא יצליח להמשיך. כן, הוא קיבל טיפול במחצית הראשונה. לא, זה פציעת ברך, וכמו שאמרת, אני לא יודע אם זה אותה ברך של העונה שעברה, של הפציעה מהעונה שעברה, הייתה לו תקופה שהוא לא שיחק, תקופה ארוכה שהוא לא שיחק בבאר שבע. והוא לא עשה התערבות כירורגית עד כמה שאני זוכר, ויש דרך כזאת, אבל... עינאו פרדה עומד להיכנס בהפועל ירושלים. וגם מי שהגיע כמחליף לסאפינן, מי השחקן המצטיין שעשה את זה טוב יותר? השתתפו בפעילות ותוכלו לזכות בפרס מגנט. מצטרפים ל-AIG וחוסכים המון כסף על הביטוח המקיף לרכב. אלפסין שמפו קפאי, למניעה ולטיפול בשיער דליל. פומה אולטרה החדשה, מינימום משקל, מקסימום טכנולוגיה. פומה, משנים את חוקי המשחק. אני אגיד לכם יותר מזה, טורנדו אינברטר במחיר של מזגן רגיל. גם באינברטר, טורנדו לוקח. גם פרדה, גם ילד דוין החלוץ ההולנדי החדש, ויש לי תחושה שיהיה פה חילוף משולש, כי גם כן, גם איתי זדה, קיבל שם תדרוך מהמאמן זיו אריה, וגם הוא עתיד להיכנס. כדור עומק לאופק ביטון, אבל מגיע גנטוס. שני כולם, ארון גנטוס. מאוד מהיר, שוב. משחק מושלם לגנטוס. גנטוס מרון במקרה הזה. הוא פשוט טס אל הכדורים, ויש פה פגיעה. לא את עומר אלטמן.
אבוחצירה הבין שהוא בליגה של הגדולים וכדאי שהוא יהיה גם כן קצת אגרסיבי, כי הוא רוב הזמן סופק. מי השחקן המצטיין שעשה את זה טוב יותר? השתתפו בפעילות ותוכלו לזכות בפרס מגנט. יש! פעם ישראל עובר לאלקטרה אינברטר. אינברטר! גם בכאבי גב, גם בכאבי שרירים, אופטלגין, חזק בכאבים חזקים. למידע נוסף ייכנסו לאתר. פומה אולטרה החדשה, מינימום משקל, מקסימום טכנולוגיה. פומה, משנים את חוקי המשחק. מוכנים? היקון, אלדן. רכבים החל מ-25,000 שקלים עם 3 שנות אחריות. אלדן. איתי זדה מחליף את עידן דהן. גם חוזז בחוץ, וגם אלטמן בחוץ. איינאו פרדה מחליף את מתן חוזז, וילה דוין ההולנדי, שאך הצטרף להפועל ירושלים, מחליף את תומר אלטמן. חילוף משולש. חלוץ ההולנדי גדל באלקמר, שיחק בפולנדם ובמסטריכט בליגת המשנה, ובעונה שעברה שיחק בהשאלה בארהאוס הדנית, שסיימה שלישית בסופרליגה. תכף נראה את המערך של הפועל ירושלים במבט ראשוני, אז לא היה שינוי של המערך, פרדה בעצם נכנס לעמדה של אלטמן. אגב, רותם קלר המגן מחליף סלומון. את אבי, את כן, מחליף את אביב סולומון, כובש השער הראשון במשחק הזה. זה קורה בסכנין. גלאזר. תקשיב, הם לא מפסיקים לערוץ החבר'ה האלה שצריכים במרכז המגרש. זה פשוט מדהים. ראינו מקודם את אבו נרינס ביציע. הוא באמת צריך להיות מרוצה, ולו רק בגלל העובדה שיש לו כל כך הרבה צעירים על המגרש. יצא לו בפוקס, הוא לא עבר בקרה, אז כל הצעירים שיחקו, פתאום הם טובים. הם גם עולים פחות. צריך מזל בשביל זה, תאמין לי. וכל הכבוד לדראפיץ' שהוא לא... שהוא הבין את זה מהר. רותם קלר שנכנס בין 20, משחק בהשאלה בהפועל חדרה ובמכבי נתניה. ממכבי נתניה כמובן. זוכרים אותו יוצא לשחק בדיושגיו ההונגרית לפני שתי עונות. עשה שם מחצית עונה וחזר. הפועל ירושלים זאדה משחק בצד ימין וקפיטה בצד שמאל. אגב, זדה לטעמי שחקן כנף יוצא מן הכלל, אבל נראה מה הפועל ירושלים תעשה. אנחנו בדקה, נכנסים אל הדקה 65, 2-0 מובילה כאן בני סכנין על הפועל ירושלים, והיא שומרת בינתיים על קצב קבוע. זה משחק שלישי שהיא כובשת שני שערים מול הפועל ירושלים. בשני הקודמים היא ספגה שער אחד. השחקנים של הפועל ירושלים גם לא מדויקים, באמת תפסו משחק גרוע לפחות עד עכשיו, אבל יש עוד הרבה זמן לשחק, זה למעלה מחצי שעה לדעתי עם תוספת הזמן. עומד להיכנס בחילוף חמישי ואחרון אצל זיו אריה אוואקה, אוואקה השטה, שעומד להחליף את אופק ביטון. תשמע, אופק ביטון הוא שחקן מאוד משמעותי בהפועל ירושלים, שלא היה טוב היום, אבל אני חושב שהוא הכי ניזוק מזה שאין לפניו חלוץ עד עכשיו לפחות. הנה ביטון. דוין. שריקה ויהיה פה כרטיס צהוב לחובתו של מרטינוביץ'. וולקאם. זה וולקאם. צהוב ראשון, נכון? כן, וולקאם. התקבלת. חילוף חמישי אתה אומר. חילוף חמישי. תמו החילופים. הוואקה השטה נכנס במקומו של אופק בידון בהפועל ירושלים. זה מראה עד כמה זיוור מרוצה מהמשחק, או עד כמה הוא לא מרוצה. הוואקה שחקן שגדל בהפועל ירושלים. זה הכדור החופשי של נדב נידם. בנגיחה הזו... מה זה? מקפצת
לידיו של ניקולס הגן. הוואקה מנסה עכשיו ללחוץ קדימה. ברדה. גלאזר. שינוי אחד שלא הרגשנו בו עד עכשיו זה העובדה שפיבן עבר לשחק מגן ימני. גלאזר. זה לא משפיע על משחק התקפה של הפועל ירושלים? עוד יותר מזה, גם את השער השני הם ספגו דרך האגף הזה. הוואקה. קפיטה. ברדה. ובאצ'ו. זאדה. הוא מהיר. הנה איתי זאדה. קרן. סוף סוף קורה משהו חיובי שם בכנף. מיכי לץ. של הפועל ירושלים. ומיכי לץ. זה היה אחמד. עושה את כל הקאפ. תגיד, אבו יונס משלם שעות נוספות על דברים כאלה? על לסגור את הקאפ? בטדה. לא, אבל יש לו סיכוי לחזור לבאר שבע וממשיך ככה. אז הבנפיט זה רק שלו. מהר מתמיד, כי שם חסרים שחקנים. לא, לא, תנו לו את הזמן. אבל הוא מעולה. הנה הגרן של הפועל ירושלים. ניסיון של גלאזר. הפועל ירושלים מתחילה את ההתקפה הזו מחדש. הופעה שלישית של איתי זאדה העונה בהפועל ירושלים. הפועל ירושלים עכשיו, כל השחקנים הלכו קדימה, לא נשאר אפילו שחקן אחד על קו החצי. למזלה, הכדור לא הגיע לבני סכנין. השחקן של בני סכנין יכל לרוץ 70 מטר עד השאר. אני חושב שזה אחד המשחקים שזיו אריה פשוט אין לו תשובות, אני לא יודע איזה מאמן יכול להבין איך כל העבודה שאני מניח שהם עושים בשבתות במשך השבוע. עמית לעזרתן שהייתה נגיעת יד ברחבה של בני סכנין ועכשיו מתבצעת בדיקת ור בראשותו של איתן שמואלביץ' שופט עבר היום ובדיקה שמסתיימת בשום וכלום, גם אנחנו לא ראינו. לא, גם אם הייתה נגיעה, זה היה משהו שלא... לא מוביל לפסיקה של פנדל. זאדה. נידם. עכשיו קפיטה. את כדור העומק, סוף סוף פועל ירושלים רואה תקומה של שחקנים בחלק הקדמי, גם אופק נדיר המגן השמאלי. יש משהו בקפיטה הזה, לא, יש לו כישרון, צריכים לתת לו את הזמן. בצ'ו, הוואקה, לפיבן, זאדה מנסה לפתוח, פיבן מקבל שם טיפול, וסכנין יוצאת קדימה, היא מאוד מאוד גלילה בחלק הקדמי, תראו את איתי זאדה כמה הוא מהיר. וקלר לא מוותר. שניהם טריים, אה? כן. באו מהספסל. הם טעונים באנרגיה. סוגרים 70 דקות של כדורגל כאן בדוחה. סכנין מובילה 2-0, והיא מתקרבת לניצחון ראשון העונה בליגת 1-0. זה כל כך חשוב לקבוצה, לעשות את הניצחון הראשון של העונה. זה נותן המון ביטחון. עניין החזקת הכדור הוא מאוד מאוד גבולי, אבל דבר אחד בטוח, הפועל ירושלים עוד לא בעטה למסגרת במשחק הזה. מששת המצבים של סכנין, ארבעה כדורים הלכו למסגרת, שניים נעצרו ברשת.
קפיטה. עכשיו נגמר לו המגרש. שישה חילופים עד עכשיו של זיו אריה, אחד של דראפיץ', והנה הוא דוין מקבל כדור וכובש במשחק הבכורה שלו. פחות מ-10 דקות על המגרש, הפועל ירושלים חוזרת. צריך לבדוק נבדל. חכה חכה, בוא נראה את זה כאן. אין נבדל של דוין עצמו, אין נבדל. חלוץ, רן, חלוץ! כמה זמן ביקשת? חלוץ! ילד אוהן, ההולנדי בן ה-24, הפועל ירושלים, חוזרת לחיים. זה ההולנדי של ירושלים. חלוץ, זה מה שיש לי להגיד, רן. חלוץ. לא צריך להיות פילוסוף ולא צריך להיות מאמן כדורגל גדול. צריך חלוץ. ילד אוהן כובש. והפועל ירושלים עכשיו... זה משחק חדש לגמרי. משחק חדש לגמרי. 2-1, דקה 73, כמה יש לנו? יותר מ-20 דקות, הכל יכול להיות. על שינוי. אולי אבוחצירא, אולי לרענן את החלק הקדמי, כי החלק האחורי שלו די מתפקד, למעט החור הזה עכשיו בשער שהם ספגו. פאצ'ו, כדור זה הולך בכיוונו של נידם, אבל זה לא מספיק. לא סגור המשחק הזה, עוד לא מובטח הניצחון של סכנין, ודיברנו על עניין של חילופים. דראפיץ' אולי צריך להתחיל לחשוב על חילופים. אני אמרתי ולרענן על החלק הקדמי. עכשיו קפיטה, אבל שוב מגיע שר ההגנה מרות גנטוס. דרוויש, אבל הוא עוזב את הצד שלו יותר מדי פעמים. עכשיו זה הזמן להיות מבחינת סכנין מדויק במיקום. כן, הפועל ירושלים הרבה להגיע מצד ימין, השער הגיע דווקא מצד שמאל, בורחה האמצע. נכון. יש שם עבירה על הוואקה של חילו. סוג של עבירה בלי כדור. כן, וזה צהוב נוסף לסכנין. חסן חילו. סכנין מסתבכת וכדאי שדראפיץ' יתערב. איך הוא יתערב? או בצעקות, או בחילופים. לא הייתי קורא לזה צעקות, יותר הוראות. אוקיי, אתה צריך למצוא בכדי שישמעו אותך. אגב, זה הצהוב השמיני של סכנין מתחילת העונה. אוי. מה יהיה עם הפועל ירושלים? אפשר להגדיר את המשחק של הפועל ירושלים היום כחוסר ריכוז אחד גדול. מצד שני, מכל החוסר ריכוז הזה הם יכולים עוד להוציא פה נקודה אחת לפחות. אז אם זיו אריה יוציא פה נקודה במשחק כזה, זה הישג גדול. רבע שעה לתוספת הזמן במשחק הזה. מאוד דלילה בחלק הקדמי. הוא חצי רק קצת עייף.
קוצר עייף, היש נראה לי עייף. גם זה היה אחמד. מסיים, סרטין, נראית יפה. בסדר, דראפיק צריך לעשות התערבות. הנה, אנחנו מציצים מהעמדה שלנו, וכן. שניים מגיעים. שניים מגיעים. נו, מה, דראפיק לא מבין כדורגל, אתה חושב? מבין טוב מאוד. שאלה אם זה לא מאוחר מדי. הוואקה. קפיטאי, לכדור הזה, אין סיכוי שהוא יגיע. מאוחר או לא מאוחר, זה ייבחן במבחן התוצאה, אתה יודע. זה כדור מהיר יותר? מהרכבת המהירה שהתקינו לנו באזור תל אביב. אבל זה לא חוכמה גדולה. עד כדי כאן? שט על הביתיות. זה שט על הביתיות, היא מתגלגלת לביתיות. סייר טאג'י חטף כאן. הילד מבסוט, רק אני... אתה יודע, אני רואה ילד מחייך, אני אומר שהוא לא התבאס בסיום הילד. למה שהתבאס? בא למשחק לאירוע. בכל תוצאה שלא התבאס. הוא בא לראות תוצאה ניצחון של סכנין. זה כבר פחות בטוח בדקות הללו. כי הפועל ירושלים מרגישה כאן קצת יותר חיות במשחק שלה. או ויטליות, כמו שקוראים לזה אצלכם בצפון. שמע, אצלנו בצפון זה יפה. ברגע שיש לך צנטר פור, חלוץ מרכזי על המגרש, זה נותן לך את הספייסינג לכל השאר. אתה מבין? יש ענף אחד שהמושג צנטר פור הוא נשאר. ענף אחד בספורט. והוא? כדור מים. שם קוראים לחלוץ מרכזי צנטר. כן, זה השם שלו. וזהו, סאי אחמד. סאי אחמד. ניסה קצת יותר מדי, יכול להיות לשחרר כדור. העייפות משפיעה, העייפות. הפעולות שהלכו בצורה קלה כשהשחקן רענן, עכשיו הולכות יותר קשה. זדה שם נלחם. אנחנו מתקרבים אל הדקה ה-80 כאן בדוחה. דקה 11, אביב סולומון, לבנה סכנין, סייר טאג'י יכפיל בדקה ה-55, והמחליף ילד דוין, ההולנדי, שעלה מהספסל, כבש את שער הבחורה שלו בליגת 1-0, בזכות הפועל ירושלים, בדקה ה-72. והכדור הזה נעדף. דוין שינה את כל הצורה של הפועל ירושלים. את הכל. פתאום יש סדר. יש כאן מגמה ברורה, כן? פועל ירושלים מתקרבת, השאלה לשם, השאלה אם הזמן יספיק לה, ודראפיץ' ינסה לעשות חילופים כדי בעצם להבקיע את השלישי ולגמור את המשחק, אפילו במתפרצת בודדת ככה, אתה יודע, סתמית כזאת. באסל חורי ייכנס יחד איתו מוחמד בדרנה. שיית הבלמים של סכנין בינתיים עושה שם עבודה טובה עם חילו, מרטינוביץ' וגנטוס. הפיתה הכדור ללא כתובת והשריקה לעבירה סטפן אומאונגה. מי השחקן המצטיין שעשה את זה טוב יותר? השתתפו בפעילות ותוכלו לזכות בפרס מנת. The original wheat beer for almost 1,000 years. וואי שטפן, תגידו ביי לסך בנק, תגידו היי לחשבון ללא עמלות עוש, עוברים לבנק יאב. נבחרת כלי הגילון המקצועיים מבית מוסקוואטה. מינימום מאמץ, מקסימום תוצאה. להזיק בתחנות השונות. פומה אולטרה החדשה. מינימום משקל, מקסימום טכנולוגיה. פומה, משנים את חוקי המשחק. פסיל חורי מחליף את אניס אייש, ומוחמד בדרני מחליף את זאי אחמד, המצטיין היום של בני סכנין. סך הכל שלושה חילופים של סלובודן דראפיץ', נותרו לו עוד שניים. כן, חילופים טובים לדעתי, שני שחקנים טובים.
מידו אחרי השער שהבקיע בפתח תקווה, אתה יודע, עברו שבועיים, כבר אני לא זוכרים, הבקיע שער נהדר, שער שוויון. שחקן מוכשר, יכול לשחק גם באמצע וגם בצד, היום בצד ימין, חורי נכנס בצד שמאל. אגב, לסטטיסטיקה עוד שחקן זר כובש בליגה שלנו, ילד דוין הערב, ושלושה שערים בליגה הדנית בעונה שעברה לזכות אראוס. דקה 66, סנטוס מעלה את הפועל חיפה ליתרון ביתי. מול ממסה מחשדות. מידור בדרן. 3-1 יכול לתת פה נשיקת סיום לבני סכנין. שאנחנו בדקה ה-82. שער שסכנין עכשיו הנהג אוטובוס של הפועל ירושלים יכול להניע. להניע, כן. להניע ולא חייב להפעיל מזגן, כי יש פה יופי של מזג אוויר. לא, שיפיל, שיפיל. כן, אין חלונות. שלא יחסור, סליחה, נכון? אפשר להביא אבל אוטובוס טייגר מהשנים האלה, כי שם יש חלונות ואז לא צריך מזגן. אתה חוסך בדלק. שבטר פה אולי מביאים את הטייגר. שהפועל ירושלים פה הכל בסדר. כי מביאים אותם, אתה יודע, דרך יער אוסטרליה. עם מסוקים, כן. יער אוסטרליה, כן. אוי, אוטובוסים של טייגר, אלה היו אוטובוסים חביבי. היו טיוליות גם. היו גם טיוליות. אתה זוכר את הטיוליות? כל אבן בכביש היית קופץ לתוך התקרה של הטיולית. כדור העומק של דרוויש. משהו עדיין לא חד בחלק הקדמי של סכנין. אולי זה יתחדד בהתקפה הזו, בדרנה. לדרוויש. עושים חורי ברחוק. חילו. פה לירושלים צריכה להשוות, הם שילחצו את הכדור, מה הם מסתכלים? עוד פעם הם מסתכלים על הכדור. חורי. חורי, הכדור הזה, זה השלוש, זאת תהיה קרן. מצב מסוכן מאוד עם נסכנים בתוך הרחבה. שמענו שם את קלר מגיע ו... אתה יודע, שם את הרגל. תשמע, חורי איבד את המקום שלו בסכנין, וגם בנבחרת הצעירה הוא נופה מסיבה מקצועית נאמר. אני לא יודע, אני כל פעם שאני רואה אותו הוא מסוכן לשער של היריב. אני לא יודע מה הבעיה, כאילו, מה הקטע שם. הוא כל הזמן, עצם ממצאותו באזור הרחבה, הוא יוצר מצבים. תשמע, בסכנין כנראה שחקנים טובים יותר. בדרנה עם כדור הקרן של בני סכנין, מסובב אותו. הוואק הראשון. והנה זאדה, תראו כמה זאדה מהיר. 2-2, 3-2. וזאדה עכשיו יכול למסור שמאלה. זאדה מנסה לבד, וההתקפה הזו מאבדת, וזאדה גם מקבל צהוב. זאדה עשה הכל טוב, אבל בסוף בשיקול הדעת במסירה לקפיטה, הוא פספס את העשירית השנייה שקפיטה עשה את התנועה, ואם הוא נותן לו את הכדור, זה 2-2. פה הוא פספס בנגיעה הזאת שהרחיקה את הכדור ממנו יותר מדי ואז באה עבירה. גנטוס ייקח את השניות האלה למנוחה. מי השחקן המצטיין שעשה את זה טוב יותר? השתתפו בפעילות ותוכלו לזכות בפרס מגנט. 1,300 שקלים לחודש להשכרת עמדה במשרד פרטי חדש בסיטי של בני ברק. פאובול. חופשי, גולדסטאר. החגים מגיעים ואיתם ההוצאות? קחו הלוואה דיגיטלית בפועלים והכסף אצלכם בתוך דקות. פורד אקספלורר אסטי. עכשיו בטריידין במחיר מחירון והצעות מימון מיוחדות. עוד 5 דקות עד לתוספת הזמן. הפעם האחרונה שסכנין ניצחה בליגת 1-0 הייתה במחזור השלישי בפלייאוף התחתון בעונה שעברה. 4-3 על ביתר ירושלים. עם צמדים של דור חוגי הפצוע וגיא מלמד שעזב להפועל חיפה. סכנין של העונה הזאת קבוצה אחרת לגמרי ממה שהיה בשנה שעברה.
ילד דוין. גנטוס. הוא רצה למסור לבסיל חורי והתחרט, לא הבנתי למה. קראת לו את המחשבות יפה. ממש. אבו חצרה. ראינו את אבו חצרה, את זה הוא יודע לעשות, להחזיק כדור, לעשות תנועה, אבל הוא חייב להבקיע שערים. הוא קצת בודד, ואמרתי, סטטיסטיקה לחלוץ זה המאסט. גולים, גולים, גולים. חורי לטאג'י. הכדור הזה פחות מדויק, אבל יש את אבו חצרה, שמוצא את עצמו על הדשא. כדור לקפיטה, אנחנו יודעים שבחור מאנגול המהיר. דוין במרכז הרחבה מחכה, דוין משאיר את זה לזאדה, הנה זאדה, זה יכול להיות השוויון, זאת תהיה קרן. התקפה יפה של הפועל ירושלים. התקפה מציונית של הפועל ירושלים, אבל אני לא מבין את השחקנים של בני סכנין, הם לא מבינים שהשעון מתקתק לכיוון שטוב להם, שיגמר 2-1. תשאירו יותר שחקנים מאחור. מה אתם מוצאים את כל הקבוצה קדימה? זה חוסר ניסיון של קבוצה צעירה. אני מרגיש שהשעון מתקתק בכיוון הגול של הפועל ירושלים. אז זה העניין, שישאירו שחקנים מאחור. אני מדבר על סכנין. כן, כן. אופק נדיר לאדלי. הנה המגן השמאלי של הפועל ירושלים, אופק נדיר. נידם. לא טוב. מאבד הרבה כדורים נידם היום. כדור לאבו חצרה. גלאזר נועל אותו מאחור. זאדה. לאוואקה. הזמן של הפועל ירושלים הולך ומתקצר. עינה אופרדה. בצ'ו. כל קורא רחוק מאוד מהשאר. של ניקולה סאגן. נדיר. זאדה. מחכה שם למסירה הזו. נידם לא מהר למסור לרחוק. נסת המסירה הקצרה יותר. עכשיו פיבן נותן את זה לאוואקה. אוואקה יודע להגביע כדורים. קל מדי להגנה של סכנין. וכאילו הוציא את זה לחוץ. שתי הדקות האחרונות לפני התוספת. האם הפועל ירושלים בדרך להפסד שני העונה? אפשר גם לשאול את זה אחרת, האם בני סכנין בדרך לניצחון בכורה העונה? בכורה גם לדראפיץ' במצב כזה, ניצחון ראשון בשבילו. אבל הם הולכים יותר מדי אחורה סכנין. תראה מה קורה ברבע שעה האחרונה, הפועל ירושלים מגבירה את השליטה שלה במגרש. סכנין חושבת על התוצאה בלבד, כן? בצדק יש לומר כרגע. וואקה. פרדה. נידם, אין כתובת לכדור הזה. משחק שפחות הלך לנידם. אני מאוד מחזיק ממנו כשחקן כדורגל, כדמות מרכזית בהפועל ירושלים, אבל גם שחקנים טובים יש להם ימים פחות טובים. נכנסנו אל הדקה ה-90. האם בני סכנין עומדת לנצח בפעם השלישית ברציפות את הפועל ירושלים? באותה תוצאה בדיוק. של סכנין, כך מורה רועי ריינשרייבר, שאגב עומד להוסיף כאן 5 דקות, וסכנין מבצעת חילוף. מי השחקן המצטיין שעשה את זה טוב יותר? השתתפו בפעילות ותוכלו לזכות בפרס מגנט. פטישון? לך על ההנטר. הנטר, אל תהיה ילד. לא סתם חברת ביטוח, זה סוכן ביטוח. זה בן אדם שאתה יודע שאתה יכול לסמוך עליו. פומה אולטרה החדשה. מינימום משקל, מקסימום טכנולוגיה. פומה, משנים את חוקי המשחק. כאן בביטוח נסיעות לחול, טוב שיש מגדל מאחוריך. מדולר וחצי ליום.
סייר טאג'י, אחד הטובים היום, מסיים את חלקו במשחק הזה ומפנה מקום לחלוץ החדש שהצטרף לסכנין. גבי ג'ורי נכנס בעמדה שלו. כן, גבי ג'ורי נכנס גם הוא. רנג'לו יאנגה, חלוץ נבחרת קורסאו, נכנס כאן. כן, והוא נכנס במקום אבו חצרה. למעשה אין פה שינוי טקטי, אין שינוי מערך. יש פה רק שחקן יוצא, שחקן נכנס על אותה עמדה. שחקנים עם תכונות קצת שונות. גבי ג'ורי יותר בלם, יותר עוצמתי מטאג'י שהוא יותר זריז. ואת גודווין אנחנו לא מכירים, הנה פעם ראשונה על המגרש בארץ. לפחות במשחק רשמי. יש שם פעם עבירה. ב-31, אנג'לו יאנגה. אדם למעשה השבוע בבני סכנין. הזמן עובר והקהל של הפועל ירושלים מרוצה פחות ממה שהוא רואה. יש עוד 3 דקות בתוספת הזו. סכנין בינתיים מצליחה לשמור על היתרון. כן, אבל ירושלים אם היא מפסידה כאן הערב זה 9, נכון? כן, וזה משחק שמיני ללא ניצחון אתה בליגה. אתה ממשיך לספור לה את העונה שעברה. אני סופר בעונה שעברה. כן, מה שנכון נכון. מה זה מראה לך את התמונה המלאה, אבל התמונה הקטנה 9, לא פשוט. כן, סיטואציה מנטלית שצריכו לעבוד עליה עד הניצחון הראשון. הפועל ירושלים קבוצה טובה, כן, בו פתיחה לא טובה, אבל קבוצה טובה. ניתן במקום לקום, חיכה, ואז הקבוצה שלו איבדה את הכדור, אז צועק על השופט. אז משחק לא טוב, זה בסדר. שחקן יכול שיהיה לו משחק לא טוב, אבל זה פחות מתאים. כן, והבעיה היא, אתה יודע, אתה גם נכנס פה למצוקה של זמן, והפועל ירושלים צריכה לנצל את זה, הנה כדור הרוחב, נידם עורב מאחור. לא הזדמנות של הפועל ירושלים, ביבן. הנה ההזדמנות, אוי זה מסוכן, נידם! מפספס שם את המסגרת שאנחנו דקה לסיום התוספת. סוג של הזדמנות האחרונה, נידם יכל להפוך את כל המשחק שלו עם כדור לחיבורים עכשיו. זה לא היה רחוק. האם זה הניצחון הראשון העונה של בני סכנין? דראפיץ' סופר את השניות, העשיריות שניות. ואבו יונס ביציע גם. מגנטוס ניצל את ההזדמנות גם כן ללא פרייר. לוקח את הזמן, יש לו מתיחה קלה בשביל התאומים. כן, את הזמן הזה הוא עיר איין שייבר יוסיף, כי עוד מעט אנחנו סוגרים 5 דקות של כדורגל. אף פעם לא מוסיפים את הכל, את כל הבזבוזים. וזה גם עוצר מומנטום. צהוב, לספסל, חסר מהיר לשופט על זמן, אני לא בטוח שזה הצהוב אליו דווקא. זאדה, אולי הצ'אנס האחרון של הפועל ירושלים, דווין לוקח את זה? 5 דקות כבר עברו.
כל שחקני סכנין עכשיו מסתגרים בתוך הרחבה של ניקולס האגן, הם לא רוצים לספוג. האם הפועל ירושלים מסדרת לנו סיומת דרמטית למשחק הזה? זה עוד לא נגמר, עינאו פרדה עם ההגבה מחפש את המקום הכי פחות צפוף על המגרש, אין שריקה לעבירה והפועל ירושלים ממהרת. ויינשרייבר אומר חכו, לא, הוא מורה לחדש משחק. הנה כדור הרוחב, הגן לוקח וריינשרייבר ייקח את הכדור לדעתי. כן. מסיים את המשחק הזה נס סכנין עם ניצחון ראשון לעונת 23-24 תחת סלובודן דראפיץ', והערב הזה הפועל ירושלים עם הפסד שני ברציפות פותחת עונה עם נקודה אחת מתוך 9 אפשריות. המומנטום של בני סכנין גם על פי התוצאה הזו וגם על פי העובדה שהקבוצה עדיין לא הפסידה העונה, אבל בשורה התחתונה הקבוצה של דראפיץ' נראית טוב, הקבוצה של זיו אריה הרבה פחות. תעודת כבוד לקבוצה שבעצם שינתה את פניה והלכה לדור חדש, דור צעיר, ומתחילה כבר לראות פירות, כבר לראות פירות. יפה מאוד, בני סכנין, הפועל ירושלים, זה היה באמת אחד המשחקים החלשים ביותר, אני חושב שזיו אריה יודע בזה, והם יצטרכו לעשות שם מחשבה מחודשת, למרות שהחלוץ החדש נראה די טוב.